כל הפורקן יצא לי החוצה, כל המתח. ובאנו לרב בשמחה, והבן שלו דוד, אבא, הוא לא שמע בכלל את הצעקה. קיבלנו 4 מנדטים. מסתכל על הרב ככה, הרב אומר לו, יופי, חזר ללמוד. בכל זאת, בוא קצת תהיה בן אדם, עבדנו כל כך קשה לבחירות הללו, כן? קיבלנו 4 מנדטים, תשמח קצת, תחייך, תרקוד איתנו טיפה, תשתה לחיים. זה לא, חבל, גמרנו לעבוד. עכשיו בוא נתחיל ללמוד, מה יש לה עכשיו לעשות? ש"ס היא הפתעת אותן בחירות, ומאז כוחה עולה ועולה, וזאת למרות שכאמור בשנים הראשונות המנהיג האמיתי לא היה הרב עובדיה. נראה שקרב האימתנים בין הפטרון האשכנזי והמנהיג הספרדי היה בלתי נמנע, והוא אכן קורה בשנת 1992 כשרבין מנצח בבחירות. הרב עובדיה יוסף רוצה להצטרף לממשלת השמאל, והרב שך נגד. הרב שך מתנגד בתוקף לממשלה שהוא קורא לממשלה שמאלנית. אז הרב שך קרא לממשלת רבין ממשלת השמד. והרב עובדיה יוסף בנחישות טוטלית מוחלטת. פתאום הרב עובדיה יוסף תפס הנהגה עד הסוף בעניין. והוא דוחף ולוחץ שש"ס תיכנס, לוחץ על אריה דרעי. אני ברגע האחרון שהיה צריך לחתום על הקמת הממשלה עם רבין, ורבין חיכה לי בתל אביב, כל התקשורת שם, והייתי צריך לבוא לטקס החתימה. ואני משום מה התמהמהתי בירושלים, גלוי, לא רציתי ללכת לחתום. בשביל אריה דרעי, הרב שך והרב עובדיה הם כמו אבא ואמא. איך אפשר בכלל לבחור ביניהם? זה אומר תצטרף לממשלה, וזה אומר אל תעז. ואז זה קורה. והרב עובדיה יוסף, בלי להסס, בא אליי למשרד, בלי להודיע לי, למשרד הפנים, כן? נכנס, אני רואה את הרב עובדיה יוסף מולי, והקים אותי ממש, ודחף אותי בכוח, אתה עכשיו נוסע לתל אביב וחותם, ואל תשאל שאלות ואל תהר, ככה אני גוזר עליך. וזה מה שעשיתי. הוא לקח את ההנהגה באופן טוטלי מוחלט של הספרדים.